ביום שהלכת בלי שוב, ביום שחור וכאוב, הלכת בעל כוחך וליבנו הלך איתך. הלכת כגיבור מאיתנו, אך לא שבת אלינו. לא רצינו אותך גיבור, רצינו רק שתחזור, וכל שנה הפצע נפתח מחדש, וזיכרונך מאיתנו בכל יום לא מש. אין מילים לנחם את האישה והילדים, לידם אנו חשים אילמים. מי ייתן ומשמיים ינחמו, וצער עוד לא ידעו, כי אנו ידינו אזוקות, ואין ביכולתנו דבר לעשות.